from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם. היה נחמד, נחמד, היה ממש. Put that record back on. ואיך שאני לא מסתכל וזה תמיד מבלבל, ואיך תמיד זה גונב אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי. וזה עולם די יהיר, הכל רק כסף מהיר, ולפעמים זה רודף אותי. בין מה נכון לא נכון אני לא מוצא היגיון בכל מה שקורה סביבי, אבל תמיד כשאני צולל לתוך עינייך Agapo mia pizzirica, in tre la ineglica, ottimo, libe dobrica, dimmi cri, di pizzirica. ילדה רוצה אלייך, כבר שנים שאני חולם עלייך. Ottimo, liebe dobrica, sti mi cri, di pizzirica. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, לראות את עצמו. הדרך ארוכה ומפותלת, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, אף פעם לא אפסיק ללכת, אני נופל וקם, נופל וקם, עובר גשר ועוד גשר, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, כמה ארוכה היא הדרך, אני אומר איתן עם ראש מורם. אומרים שאהבה בא רק מיליון לאחד, אומרים שאין סיכוי שהשמש עוד תזרח עליי, אומרים שאני אהיה פה עולם, אומרים שאברח, אומרים שאשאר לבד, אומרים שלא מתאים לחיים כי אין בי רצון לזהב ויהלומים, אין לי קלפים נכונים, אולי זו החברה שקורסת אם זה לא מקום מתאים למחפשים של הקשב והענן, ניסים על הזמן והכוכב של... כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו
היכו שורשים, ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם ורציתי אנשים זרים שאני בכלל לא מכיר במקומות אחרים וגם פה מהעיר הייתי רוצה שידעו כולם שיש ילד אחד בעולם. תן אומנות, תן בספרות, תן לו בקרנבל מחנון השנה, בלי הגזמה, תקשיבו רק למורל שור את החבל, תרימו את הדגל, שמעו מי אנחנו בכלל גם אם קשה, כדאי שתדעו שנגדנו יהיה פה חבל יד למעלה, יד למעלה, אם ביאליק פה כולם בחפלה יד למעלה, מחנות שרת, כל המשפחה של שחר ודת יד למעלה, לא נוותר, גם אם מחנה כולו אש בוער יד למעלה, בשמחה, אומנות וספרות, זו המשפחה אז יד למעלה כולם נקפות בשמחה בשבילו, בשבילי, בשבילך, בשבילך כל היום נעבוד עד רדת החמה נמשיך לעבוד, אין זמן למנוחה יאו יד למעלה וכפיים נמחה נרים את הקירות ונפתח את הכריכה עד הסוף כן, העבודה ממשיכה ספרות ואומנות, תן לו בשמחה מרימים את המבנים, כי כולם פה עובדים בום בקרנבל, מבנים עד החלל, כולם נקפות איתי פיתה באוויר הדבר היחידי יאללה בואי תחנקי בשבילי יד למעלה, חם לאללה, אחלה באחלה, אתם איתי? אשפן סחנה נסענו, כולם מחכים רק לנו צוות וחניכים, עכשיו עובדים, כולם קופטים איתנו הספרייה נפתחה, כנסו בשמחה, כולם לקרנבל פתחו מוזיאון, תפעילו דמיון היידה לקרנבל תביא את גוטמן, את דוד רוזמן וגם את קדישמן כי רק אתה הוא זה שמחליט אם אתה סופר רומן יד יוצרת, יד יוצרת כולם פה גם רחל המשוררת מיקרו למעלה, באוויר וכולם לצייר ולשיר תחפור בו, תרים קיר המחנון פה עם המפקדים מסוק למעלה והשאר נפתח ויש גם מגן דוד במטבח זה נדה כבדה אז חברו אותה איתי יאללה תראו גם צד אומנותי אל תהי כבדה, בואי לעבודה עוד סיפור, עוד ציור, עוד כבידה יהיה פה חם, אש יש לנו גלישון וחרמש יש מורל שאפשר להתחרש